עיריית מעלה אדומים לרשות ראש העיר. המגרש תוכנן ובוצע בסטנדרטים גבוהים של איכות, הן לגבי מבנה המלתחות והן לגבי משטח הדשא שעבר את בדיקת המעבדות של פיפ"א. העבודות על המגרש החלו בשנת 2011 בפעילות של תשתית בהיקף של 1,200,000 שקלים שבוצעו לידי חברה הכלכלית במעלה אדומים, ועל כך מגיעים הרבה תודות וברכות לחברה הכלכלית במעלה אדומים. ברוכים הבאים לחברים שלנו, לשכנים שלנו מירושלים והסביבה. כאן המקום לברך גם את קבוצת ביתר ירושלים שמתארחת אצלנו. אנחנו כולנו אוהבים אתכם. זהו יום חג לעיר מעלה אדומים. סוף כל סוף יש אצטדיון כדורגל ראוי לשמו לעיר שלנו. וזה כמובן יעודד את נבחרת ביתר מעלה אדומים לעלות עכשיו ליגה. בעזרת השם, יום אחד נעשה הכל כדי שיהיה דרבי בין ביתר מעלה אדומים לביתן ירושלים. זה חלום שיכול להתגשם אם כולנו נערך לו. לכל האורחים הנכבדים, בעיקר הילדים, הנערים, הנוער שפה, בשמי ובשם הטוטו אני מברך את העיר מעלה אדומים ואת תושביה עם חנוכתו של מגרש הכדורגל המרהיב, באמת אחד המגרשים היפים. אנחנו כמובן בטוטו גאים להיות שותפים ופעילים ויוזמים בבניית המגרש המעולה הזה. אנחנו מאמינים שהוא יהווה מוקד צוען ועומה של פעילות ספורטיבית וחברתית. אנחנו גם בטוחים כי הוא יעודד ויקדם את הספורט ביישוב, וחשוב מאוד ירחיב את מעגל הפעילים בספורט. רבותיי, לבנות ובן המדבר, להקת מדבר, לא נדבר, זה רק מובן.